נזכה. אומרת הגמרא ככה. אומרת הגמרא, גברא דיהב עבדה לחברי. אדם אחד הביא את חברו, הביא את עבדו, את העבד שלו, לחבר שלו. למה? הוא רוצה שילמד אותו לעשות 1000 מיני תבשילים. כן, ללמד אותו לבדה. לבדה זה נקרא 1000 תבשילים. שילמד אותו. שילם לו כמובן. אותו אדם הזה, כמה לימד אותו? לימד אותו 800. במקום 1000, לימד אותו 800. את אותו עבד. טוב, הוא אומר לו, נו מה, אני סיכמתי אותך על 1000. אתה עשת 800. מה עושים? טוב, הזמין אותו לדין. הזמין לדינה לקמא דרבי. על זה שלא לימד על העבד שלו, אמרנו עוד 200. טוב, אמר רבי, אבותינו אמרו, נשינו טובה. אנו אפילו בעינינו לא ראינו. זאת אומרת, רבי ענה תשובה כזאת. נכון, הוא לימד אותו 800. 200 הוא יסיר, הוא צודק. צריך להחזיר לו את הכסף. הרבי היה תמה. אמר נשינו טובה. זאת אומרת, אפילו בעינינו לא ראינו. זאת אומרת, האדם שולח את העבד שלו ללמוד תבשילים. איך עושים תבשילים? תבשיל, אני יודע, כמו קוסקוס, תבשיל כזה, תבשיל כזה. כמה לימד אותו? 800. כמה הוא ביקש? 1000. אמר מה זה? כל כך הרבה הבן אדם הזה עסוק במיני תענוגות. זאת אומרת, היום תיקח ממוצע של אישה שיודעת לבשל. אפילו אישה רצינית שיודעת לבשל טוב. או אפילו שף. כמה תבשילים הוא יודע? נגיד, הגזמתי 100. תיקח 200. סוגי תבשילים. זה לימד אותו כבר 800. איפה אתה רוצה להגיע? זאת אומרת, הרבי כבר לא אכפת לו מצד זה שהוא לא לימד אותה 1000. אבל תראה הבן הזה, עד כמה הוא שקוע בתאוות. זאת אומרת, הוא רוצה, גם אם נחלק נגיד ירצה, שכל יום יבשלו לו תבשיל חדש. בשביל לגמור את 1000 צריך 3 שנים. 3 שנים ייקח, כדי לגמור את 1000 האלה שהוא רק ביקש, שהוא לימד אותו. זאת אומרת, הוא אומר לך עד כמה הוא שקוע בתאוות. וזה אדם צריך למסור נפש, שלהתגבר על היצר שלו, להתרחק מהתאוות. העולם הזה הוא מלא תאוות מלכתחילה. השם ברא את העולם הזה ככה, הם מלא תאוות. מלא תאוות. יש אחד שאוהב את זה, השני לא אוהב את זה. השלישי הוא משהו אחר, הרביעי לא משהו. וככה הוא עשה, אבל יוצא, גם אם אתה לא טוב בזה וזה, יש עוד הרבה מה לאהוב. הכוונה תחילה, ככה עשה הקדוש ברוך הוא, כדי לראות באמת עד כמה האדם ימסור את הנפש שלו, ויתאמץ ויתגבר על מה שהוא כן אוהב. מה שאתה לא אוהב, מה שאין, זה לא קשה. כי אין אתה לא אוהב, זה בסדר. על מה שאתה כן אוהב. ומי שהוא יותר מתגבר על תאוותיו, ככה הוא נעשה יותר ירא שמיים. מה פירוש להתגבר על תאוותיו? זה להתגבר על מה שאני, על היצר שלי, בשביל הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, אני יצר אומר לי, תעשה, תואב, תקע, אני עוצר את זה, למה? בשביל ברור העולם. ככה האדם נעשה יותר ירא שמיים. אבל מי שהוא תורא בתאוותו, גם אם יש לו יראת שמיים, נלקחת לו יראת שמיים. צריך לדעת, ראש בראשונה.
לא כל מה שיש בעולם כדאי להתעסק איתו. אפילו שזה לא איסור. ממש לא. כשחז"ל דיברו, כשאדם יתעלה, הם אמרו, קדש עצמך במותר לך. תקדש עצמך במה שמותר. להתקדש במה שאסור, זה לא קדושה, זה אסור. אדרבה, אתה עושה, אתה בא לו מזיקים, משחיתים. זה משהו אסור. אנחנו אומרים להתגבר במה שמותר. כי רוב העולם אומר, מה בעיה? זה מותר. מה זה? איפה זה כתוב? מי אמר לך? קשה להם לקבל למה שאתה אומר שהעולם מותר, שאתה עושה אותו. ואם תעשה חומרה אחת, תחשב בעיני העולם כשוטה. ככה לצערנו הרב העולם כאן מסתכל. עד שכבר אדם מתחיל להתחזק, מתי זה משהו נורמלי, אומרים משהו לא נורמלי. כי העולם הלא נורמלי, הוא עשוק יותר מדי בתאוותו. וקשה לו מאוד לקבל שאומרים לו את מה שהוא רגיל לעשות, שזה לא טוב. קשה לו לקבל את זה. כי הוא לא רוצה להיות עם הרגשה שהוא עושה משהו לא טוב. כשאני אומר לאיזה זוג, אתם חיים באיסור, לא נשואים. חיים בהפקרות. אבל זה אסור. דברים חמורים. מה אומרים? לא, קודם כל אנחנו לא כל הזמן, זה... לא, אבל גם זה אסור, גם לא כל הזמן זה אסור. אז אני אומר, טוב, נקבל עליכם לא תתקרבו, לא מבוא בגלל בעיות. אמר, לא, בלי נדר, אמרתי, זה נדר. אתם כבר מושבעים מהר סיני, לשמור טהרה וקדושה. מהר סיני, אתם אומרים מעכשיו? כן, בסדר, אבל בלי נדר. לא, אני לא לוקחים את הדברים. לא, פחדים להגיד את המילה עם נדר. מה יש לכם פה לנדוד? אתם כבר מזמן כבר מושבעים. שאסור לכם לעשות מעשים כאלה. אבל תראה איזה שכל עקום. קשה להם לשמוע את המילה לא. קשה להם לשמוע את המושג הזה שהם חיים באיסור והם לא טובים. זה ככה היצר מבלבל את האדם כדי שיחשוב ככה. כדי שהוא יהיה טוב עם עצמו. כשאדם חי טוב עם עצמו, אדם לא מציק לו, זה בסדר. אדם לא בא לחיות, עד הקושרים שיגיד לו, תשמע, אתה בן אדם לעניין, אתה גבר טוב, אתה בחור טוב, הוא היה אפילו מעבוד בסדר. העיקר שהוא ירגיש עם עצמו טוב. למה אדם לא בא לשיעורים? זה מהסיבה, אחת הסיבות. עוד מישהו שבאופן כללי יצרנה לבוא. אבל יש סיבה גם מרכזית. שאנשים לא באים לשיעורים, מעדיפים לשמוע. איך אומרים, אני לא יודע, לא כואב. אם אני לא שומע, הכל מותר. כשאתה אומר, לא יודע, אני משהו גם לאחרונה. ראיתי אותו, אמרתי לו, מה קרה? הרבה זמן לא... אמרתי לך את האמת, אני מעדיף לא לבוא. למה? כי אני שומע דברים שאני לא יכול לקיים אותם, אבל אני לא מקיים אותם, אז זה מציק לי. פשוט מציק לי. כי כשאני עושה את המעשה, אני נזכר, כשאתה אמרת שאסור, אתה לי זה, ואני כן עושה, אני חי את זה. אז אני מעדיף לא לשמוע. לא לשמוע, לא לראות, חי בשלווה עם עצמי, אני בסדר. אבל זה אדם שוטה. זה האדם הזה בורח מהאמת. מסורת שקל הוא יתרק לו לפינה, ואם במידה, אחרי 20 שנה הוא כבר סיים פה את התפקיד שלו פה, שם יראו לו את האמת. ושם האמת היא הרבה יותר כואבת מפה. הרבה יותר כואבת. הוא גם יגיד, סליחה, אני מצטער, זה לא יעזור. שום דבר. אני צריך לפרק לו איבר, יפרקו לו איבר. כשלהגיע אותו למצב של תיקון, על כל גיגוי שהוא עשה אפילו במחשבה. אז ודאי זה נחמת שוטים, זה שמרגיש ככה, זה נחמה של שוטים. נחם בחומרים, שאתה צדיק, אתה צדיק. אפילו אם יגיעו כל העולם שאתה צדיק, הגרשה, שאנשים ירמו אותך ככה, אתה צדיק, איזה צדיק. אבל הוא עושה איזה מצווה אחת, אז הוא לא שומע, אתה צדיק, אז הוא חי בהרגשה שהוא צדיק.
הוא אומר לו עוד 1,000 עבירות, אין לו בעיה עם זה. הוא אומר, למה? אמרו לי כבר שאני צדיק, זה בסדר. ונתן את זה צדקה, אז הוא יתנחם. אז יודע, אז גם זה צד של רפיון. אחד הלך עם אשת איש, והרגיש לא טוב, אז הוא בוא נתן לי צדקה. אמר לי שיהיה לי, הוא אומר, אני מרגיש לא טוב עם עצמי, שעשיתי מעשה כזה, אז אני נתן לי צדקה, שתרומה לכולל, כדי להרגיש טוב עם עצמו, שכאילו, הנה שלי איתי כפרה ותיקון. ואני לא יודע אם לבכות או לצחוק. נתן צדקה על המעשה הזה, מי יודע ומה זה ייגמר. זה נקרא עבירה עם תולדות. כל זמן שאותה אישה חיה עם בעלה, באיסור כמובן, עדיין אתה המקלקל שהיית איתה, עליך יש עוון. זאת אומרת, עדיין העוון שלך קיים. לא רק זה, וגם מוליד. וזה רק פה בעולם, שם, אז זה דבר נורא ביום. במה הוא מתנחר? צדקה. כשנתן זה פתר את הבעיה. זה מחמת שוטים. אדם צריך לבוא לשמוע את האמת, לבוא את האמת. נכון שהאמת היא כואבת, זה ידוע, לכן אמת נקראת מידת הדין. מידת הדין. כי דין קשה לקבל. אבל לא משנה. העצם שאדם יודע, זה כבר טוב, אפילו שעוד לא מקיים. מצפונית זה מייסר אותך, טוב מאוד, אז תפסיק. כאשר רק לפעמים מתאוותך, אז זה מה שאנחנו יראת שמיים. ואנחנו צריכים לחזק את עצמנו בנקודה המרכזית של העולם כולו, זה יראת שמיים. שמה שאדם לומד, שהתורה מביאה אותו לידי מעשה, ליראה ולאהבה את השם יתברך. אם לא הביאה אותו ליראה ולאהבה, כנראה שהתורה הזאת שהוא למד אותה מלאה דברים לא טובים. זאת אומרת, לימוד בלי יראה, בלי ענווה, בלי קדושה, אז זה עושה לו נזקים לא כל כך טובים. כן, הגמרא מוסיפה עוד. רבי עבד להילול רבי שמעון ברי, ולא הזמנה לבר כפרה. זאת אומרת, רבנו הקדוש עשה חתונה לבן שלו, והזמין המון אנשים. אבל את בר כפרה הוא לא הזמין. מדברים כל יבוא, דן לבר כפרה, עד ל-60 נכון, בר כפרה. הוא היה תנא אלוקי. ורבנו הקדוש לא הזמין אותו לסעודה. אז הגמרא מביאה, למה באמת רבנו הקדוש לא הזמין את בר כפרה? אם היה משהו ששוכחים, בסדר, הגמרא לא הייתה מציינת את זה, שהוא לא הזמין אותו. בסדר, מה, לא קורה שעל המעשה איזה אירוע, הוא שכח להזמין את בן אדם מסוים. זה קורה לנו כולנו ביום יום. שכחתי אותך. אז יש כאלה ספעים ששכחים אותם, מעדיפים לא לבוא. וזה הפוך. לא הזמנת אותי, שומר לו טינה. אתה לא מכבד, אתה לא... אז גם זה כל העסק הזה הוא שם שטויות. באמת זה שטויות. אם יזמינו אותך, אתה יכול לכבד, תכבד, לא יכולת לכבד, מסיבות. אסור להקפיד, לא מהצד שלך ולא מהצד של המזמין. מה לעשות, העולם הוא לא מה שאתה רוצה בי, ככה זה קורה. לפעמים אתה רוצה לבוא, לך אמר למישהו, אני תכננתי לבוא לאיזה אירוע, זאת אומרת, עד 5 בערב היום תוכנה ללכת, בשעה 5 הוא שכב על הספה, נרדם. תמיד נרדם. זה משהו נורמלי, כאילו רגיל, עבד אותו יום, היה קצת נרדם בספה, התעורר בשעה 10. עכשיו 10 הוא קם, כמו מסטול, קם מתקלח, התארגן, שתה משהו, הוא בכלל שכח שיש לו אירוע. שכח, הוא קם משנה, הוא כבר לא שם לב.
כבר היה כמעט 10 משהו, ככה ישב מול הטלוויזיה, שהוא לא כל כך דתי, ישב מול טלוויזיה, הסתכל פה, הסתכל שם, מגיע 12:01 בלילה, אתה מקרא על הראשון, כבר אתה אומר רגע, תראו, זה לא הלכתי. הרגיש לא נעים, הוא יצא עליו, אתה לא מכבד, מה אני אעזור? כל הרצון הטוב זה משהו מעל הכוח שלי. וזה קורה לכל אחד בסטנדרט ביום. זה נקרא, צריך להביא את האדם לכף זכות. ואם לא בא, לא קורה כלום. גם מצד המזמין וגם מצד הבא. אם הוא לא יסתדר או שכח משני כיוונים, לא צריך להקפיד, הכל שטויות, מה קרה? לא בא לאירוע הזה, אבל לאירוע הבא. גם שנאה וקינה מהדברים האלה, זה לא טוב. אז זה כבר הגמרא לא מדברת בצורה הזאת. אם הגמרא הסבירה למה באמת רבי לא הזמיר את בר כפרה, הייתה איזו סיבה. מה הייתה הסיבה? בר כפרה היה תלמיד חכם, היה אדם שיודע להצחיק, היה יודע לעשות שמח. שרבנו הקדוש, הגמרא אומרת, מאותו יום שהוא קיבל עליו ייסורים, הייסורים שלו היו שלא נדע ושבת לא ידע. זה, אם נקרא את כל העולם כולו בייסורים שלו, זה היה ייסורים של רבי. אתם יודעים מה זה שאדם סובל מהשיניים. אין פה טיפול שיניים כהלך לרופא, אין טיפול. זה סבל שאין איזה הסבר. כאבי שיניים במשך 6 שנים. כאבי תופס, זאת אומרת, אני לא יכול להכניס אפילו משקה בתוך הפה, אתה לא יכול לשים. מהכאבים. אז ככה צריך לחיות 6 שנים בכאבי תופת, ועם כל זה אתה צריך ללמוד תורה, ואתה צריך להיות נשיא ישראל, ולשמוע בעיות, ולפסוק דינים, ולנהל את העניינים, והכל באיסורי תופת. פשוט ככה. זה 6 שנים. אחר כך עוד 7 שנים, סבל מהברית. כאבים בברית. לא יכול להתפנות. זאת אומרת, לעשות שתן לא יכול. אם הוא עושה שתן, הצעקות שלו היו הולכים עד הספנים שהיו בלב ים שומעים את הצעקות. סתם, לא, פשוט משהו שאי אפשר לסבור אותו. וזה כמה, 7 שנים ככה. 7 שנים ייסורי תופת, משהו שהיא מפליא ביותר. והרבי מהעולם אמר, ריבונו של עולם, מה קורה פה? מה קרה? איזה ייסורים? מהעולם לא אמר את המילה הזאת. כל הייסורים שלה היו באהבה. ואומרת את הגמרא, כל השנים הללו, לא הפילה אישה עוברה. זה היה כמה, 13 שנים, לא היה הפלה אחת. כל מדינת ישראל אין הפלה. בכל מדינת ישראל לא הקיש נחש או עקרב. לא היה שום דבר. לא בא צר ואויב, לא היה צרות, לא היה מלחמות, לא היה שום דבר. כל האיסורים של כל מדינת ישראל לקח אותם רבי עליו. עכשיו, אם רבי היה באותו יום נותן חיוך, היה אסון. היה אסון. אחרי רבי היה מתרחק מלשמוע דברי שמחה, כי יש בזה בעיה. אגב, שהוא ידן את הבן שלו, הוא עצמו לא שמח. שמח באופן, אבל לא יכול לראות חיוך או כלום. ובר כפרה, אם הוא נמצא בסביבה, חייב לעשות שמח מאוד. חייב. רבי חשש שמו יהיה ויגרום לו לצחוק. וזה סכנה. אתה יודע, זה סכנה, זה לא משהו אישי. זה משהו לכל הארץ. לכן עדיף לא להסביר אותו. אבל בכפרה קצת יפגע מזה. הוא יפגע מזה, למה רבי לא יזמין אותו? טוב, אז אחר כך, כולם היו בחתונה, אז בכפרה כתב לרבי על
על הדלת של הבית. כאילו שכחת את בר כפרה. כאילו למד לו שהוא נפגע מזה שלא הבין אותו. ואז כשראה איזה רבי, היה שעודם מחופה, הוא הבין את הפגיעה שלו, אז הוא רצה לפצות אותו. שלח לו כמות גדולה של חיטה. כסף, משהו הרבה. כדי שיתפייס, לא רוצה לקבל, משהו דבר. אז מה אתה רוצה? אבל תעשה עוד פעם שמחה ואני אבוא. טוב. ולא היה שיש דבר כזה, עשה עוד, חתונה כבר הייתה. עכשיו יהיה רק את השמחה, בלי האחה. עשו עוד שמחה. בר כפרה בא לשמחה הזאת. טוב, אלו המלצרים שמגישים את האוכל, גם מגישים את הדגים, הראשונה, הם רואים שמגישים את הדגים לאנשים. נגיד יציאות שאחרי רבע שצריך לעשות את הצלחות, הם רואים עדיין את הדגים בצלחת, הכל שלם, אף אחד לא נוגע. אז אף אחד לא אוכל. מה התברר? שבר כפרה יושב ודורש. הוא מעסיק את האנשים. והוא דברים מעניינים, אבל אז כולם עושים ככה. מקשיבים. אז כבר האוכל לא מעניין. אז המצרים מכניסים צלחת שמים צלחת מלאה, מחזירים צלחת מלאה. וככה היה כל הסעודה. ואז ככה, מה שנקרא, התפייס מהעניין הזה. הקופנים מרבנו הקדוש היה נמנע כדי למנוע את הבעיות שיש בעולם. כן. טוב, זה עד כאן. השם יזכה אותנו בעזרת השם שלנו. חזק ומתחזק.